לעצור את הטלפון, למנוע מהם לברוח לגמרי. מבינים? כן. וזהו. אבל למה עולה? למה עולה? למה עולה? כי כשאלקטרונים עוזבים, המטען פה נהיה חיובי יותר. אז גוף תחום יש לו פוטנציאל. יכול להיות מטען גדול יותר, פוטנציאל גדול. כמעט. תבין, אם אלקטרון עוזב, עכשיו המטען החיובי זה דק. יכול שאלקטרון עוזבים. כן, כאילו בגער, כאילו. כאילו. רק שזה לא כדור, אבל אותו יקור. אז תכלס כל הקטע בשאלות האלו זה שה-EK של האלקטרונים שמשתחררים הוא שווה לפוטנציאל הסופי שיהיה פה. תמיד הפוטנציאל הסופי יהיה שווה ל-EK של האלקטרונים. כל אלה מ-0-2 שם את אלה שהוא לא יצטרך לבלום? כן, גם מ-0-1. גם לפני 0.2. רק מ-0.5. אז הוא מתחיל לבלום אותם לגמרי, אוקיי? אז זה עולה לנו על על השאלות של גוש מתכת. עכשיו בואו נעשה את הסעיף. בניסוי אחר, אני מוציא מן התא הפוטואלקטרי את הקתודה, את הנוזל וכו', הוא לוקח את הקתודה, מניח אותה לאלקטרוסקופ, לא טמון. מה זה אלקטרוסקופ? זה מודד את הפוטנציאל. אלקטרוסקופ מראה את הפוטנציאל, והוא עושה את זה על סמך המטען באמת. הוא מרגיש את המטען של הגוף, זאת אומרת מה הפוטנציאל שלו. נכון? ואז הוא מקרין על המתכת או 5,000 אמסטר כמו קודם. אוקיי, יש לנו את זה. יש פה... יש פה אלקטרוסקופ. זה המחוג שלנו נגיד, אוקיי? כשהוא לא טעון, המחוג יראה ככה, והוא מתחיל לסתור לפי הפוטנציאל. אוקיי? אז כתוצאה מכך, האם יטען האלקטרוסקופ? אם לא, למקום מדוע. אם כן, על איזה פוטנציאל, גודל מסוים. זה עוד שאלה. הוא לקח את הקתודה, שם אותו פה, התחיל להעיר עליה. באור של 5,000 אמסטרים, האם האלקטרוסקופ יטען? אם צריך לדבר על יום. אם הוא יראה פוטנציאל. אה, יש לך. זה חיובי, לא? אלקטרונים עוזבים את הקתודה, עד שמה הפוטנציאל שלו יהיה? חצי. חצי. כי הם משתחררים עם איקי של חצי. מה שלא היה? אז הפוטנציאל של הקתודה בסוף יהיה? חצי. אז הפוטנציאל של האלקטרוסקופ? חצי. זה כל פעם אחרת שלך, אנחנו גם אין. ככה האלקטרוסקופ עובד, את שמה על המתכת, הוא מראה לך את הפוטנציאל שלה, כי יש לנו את הפוטנציאל. רגע, אתה יכול להגיד למה חצי לא מינוס חצי? כי מטענים שליליים עזבו, אז המטען פה חייב. אה, יחד, בסדר. אוקיי? מודה. למה בגרף פה הופיע כזה? הגרף הזה זה בכלל בניסוי. אני יודע שהוא לא קשור, כן, אבל רציתי... זה לא קשור. הסיבה שפה המתח הוא שלילי, זה פשוט כי ככה החלטנו. רצינו שהמתח המעין זה חיובי, אבל הוא שלילי. יכולנו לעשות את זה אף פעם. זה בחירה של זה. כן. לסיום התלמיד, משהו לסיום. לסיום התלמיד מאיר את אותה קתודה עם אור של 4,000 אמסטרים כאשר היא מונחת על האלקטרוסקופ. כתוצאה מכך האלקטרוסקופ מאבד 9×10^12 אלקטרון. אם כן, יש פה קיבול. Yeah.